היוש כולם, איזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום זה סרטון לכבוד פורים, אבל לא סתם סרטון. היום זה שנה רביעית שאני מצלמת סרטון לפורים. הלם, הלם, הלם. קולטים כאילו שארבע שנים אני מצלמת סרטונים ברצף? אז היום צילמתי לכם סרטון מטורף של אוזני המן. אבל לא סתם אוזני המן. אוזני המן ריסס והרשיז ענקים ומושחתים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. בקערת המיקסר נשים 200 גרם חמאה קרה, 100 גרם אבקת סוכר ושתי כוסות קמח. חצי כפית מחית או תמצית וניל. נסגור את המיקסר ונערבל עם וו גיטרה עד לקבלת פירורים דקים. כאלה, נוסיף ביצה. ונמשיך בערבול. הפעם הערבול ממש ממש קצר, רק עד לאיחוד, זה ממש ממש חשוב כדי לשמור על פריחות הבצק. שימו לב למרקם. את הבצק אני חותכת לחצי כדי לעשות שני טעמים, ריסס והרשיז. את הבצק של הריסס אני חותכת לעוד חצי, חצי אני משאירה לבן, ולחצי אני שמה כפית של קקאו. ולשה עד שזה אחיד. אני רוצה בעצם לקבל בצק חום ובצק לבן וליצור דוגמת שיש. אני יוצרת שני נקניקים כאלה ארוכים ויוצרת דוגמת שיש בצורה כזו. אני שמה את הבצק בין שני ניירות אפייה ומתחילה לרדד. אני לא רוצה שהבצק יהיה דק מדי, משהו כמו סנטימטר זה סבבה לגמרי. אחרי שרידדתי את הבצק, אני מכניסה אותו למקפיא לרבע שעה. לאחר רבע שעה, אני פותחת את נייר האפייה וקורצת באזור היפה עם רינג בקוטר 18. מזיזה את השאריות ושימו לב, עכשיו אני הופכת כי אני רוצה שהצד היפה יהיה כלפי חוץ. ועכשיו למילוי, אני שמה חמת בוטנים עם שקית זילוף, אתם יכולים גם למרוח עם כף מה שנוח לכם, וממרח שוקולד. ושמה מעל ריסס, איך אני אוהבת, בצורה כזאת. ועכשיו מקפלים לאוזן המן ומהדקים טוב טוב את הפינות, שימו לב להדק טוב כדי שזה לא ייפתח לכם בתנור. זוכרים את הבצק ששמרנו להרשיז? אז הוספתי לו עוגיות ואני שמה מעל ממרח עוגיות שקניתי בחנות שמתמחה באפייה. אפשר לשים כל ממרח שבא לכם. ומעל אני מסדרת הרשיז. נסגור למשולש, נהדק טוב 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 ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כרבע שעה. שימו לב שיצא לי 4 אוזני המן מהבצק. לאחר שאוזני המן התקררו אפשר לקשט. אני מקשטת בריסס מומס בצורה כזו ובמיני ריסס קטנטנים לקישוט. לאוזן המן ההרשיז אני מקשטת בהרשיז מומס בצורה כזו ובעדשים הרשיז כאלה שהם פשוט מהממים. וטאדאם! קבלו את השחיתות המטורפת הזו, וכמובן שאני אראה לכם איך זה נראה מבפנים. וואו, וואו, וואו. אימאלה, אימאלה. גם ההרשיז מטורף. לא, אני חייבת עוד תדם אחד. תדם! קולטים את הדבר הענק הזה? אני חייבת גם לחתוך אותו מול המצלמה רגע. וואו! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות האם אתם מתחפשים בפורים, ואם כן, אז למה? שיהיה לכם חג פורים שמח, ונעבור למבחן הטעימה. וואו, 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 מה לא עובר?